שלום לכם, צהריים טובים, אנחנו עם עדכון החדשות. בחירות 2019 יצאו לדרך כסדרן, הקלפיות בכל הארץ נפתחו בשעה 7 בבוקר למעט שיבושים נקודתיים. שלום לשרון עידן, כתבנו בוועדת הבחירות המרכזית בכנסת עם נתונים ראשונים של אחוזי ההצבעה על היום הזה. נכון, כמעט 13 אחוזים, דניאל, 12 אחוזים ותשע עשיריות, 817,000 בני אדם שכבר הצביעו הבוקר הזה. אגב, כמעט אחוז פחות מהבחירות הקודמות. בוא תשמע יחד איתי דניאל תור ליאדס מוועדת הבחירות המרכזית, ממש לפני שעה, מדברת על מה שקורה, הנה. עד לשעה 10 הצביעו 12.9 אחוזים מקרב בעלי זכות הבחירה. הנתון נכון לשעה זו נמוך מהנתון שהיה בבחירות 2015. כך אורלי עדס, צריך לשים לב דניאל בשלב הזה לשני דברים עיקריים כאן בוועדת הבחירות. הדבר הראשון, עדיין נבדק העניין של אותן מצלמות נסתרות בהרבה מאוד קלפיות במגזר הערבי בעיקר. הליכוד התקין אותן ובאמת הדבר הזה נבדק גם עכשיו. על פניו ייתכן שהמצלמות האלה תקינות במידה והן נועדו למה שנקרא אחרי 22:00 הבדיקות עצמן, ודאי לא במהלך ההצבעה עצמה. גם עתירה של כחול לבן על כך שחלק מהפתקים בלא מעט קלפיות נוקבו, חוררו, חלק מהם אפילו מאחורנית קשקשו עליהם, כמובן שפתקים כאלה אינם תקינים וגם הדבר הזה נבדק. מדברים גם על היקף התופעה הזו וגם על האם היא באמת קיימת באחוזים יחסית גבוהים, הדבר הזה נבדק. חוץ מזה שאר הדברים כרגע תקינים לחלוטין כאן בוועדת הבחירות המרכזית בכנסת. תודה שרון, אנחנו נחזור אליך גם בהמשך. ראש הממשלה, בנימין נתניהו, הצביע בקלפי בבית הספר פולה בן גוריון, סמוך למעון ראש הממשלה בירושלים. כתבתנו ורד פלמן, את היית שם וליווית אותו שם. כן, נכון דניאל, אז ממש בעיקוב של כשעה הגיע לכאן ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו שרה להצביע כאן בבית הספר פולה בן גוריון בשכונת רחביה בירושלים. כאן בקלפי הרבה מאוד אנשים, זאת קלפי מאוד עמוסה והתכונה כאן מאוד גדולה. בכל מקרה ראש הממשלה הגיע לכאן, קרא לציבור לצאת ולהצביע, ואנו שאלנו אותו גם על נושא המצלמות שנתגלו בקלפיות שטוענים שהם בעצם הגיעו ממפלגת הליכוד. בואו נשמע את הדברים שהוא אמר לשאלה שלנו. אומר על המצלמות, אדוני ראש הממשלה, המצלמות הגישו גם עתירה נגד מצלמות נסתרות בקלפיות, מטעם הליכוד טוענים. צריכות להיות מצלמות בכל מקום, לא גלויות, חשוב. למה הם נועדו, אדוני? להבטיח הצבעה כשרה. ובבית הספר על חריזי בצפון תל אביב, אמור להצביע בשעה הזו יושב ראש מפלגת העבודה, אבי גבא, יובל אגסי, כתבנו, אתה ממתין לו שם. צהריים טובים דניאל, כפי שאמרת אנחנו בצפון תל אביב בקלפי הביתית של אבי גבאי, יושב ראש מפלגת העבודה. מאחורינו פעילים של מפלגת העבודה, אנשי המתה של גבאי כבר הגיעו עם הרבה אנרגיות מאחורינו, כראוי לקלפי ביתית, ובדקות הקרובות צפוי להגיע אבי גבאי עצמו מלווה באשתו ובנו. בבוקר הוא היה בירושלים, הצביע ביחד עם אמו, שם היא מתגוררת, עשה ביקור בראשון לציון, ועכשיו כאמור הוא בדרכו לכאן. יובל, תודה, אתה תהיה שם ותביא לנו את התמונות משם. יושב ראש כחול לבן בני גנץ הצביע בקלפי הסמוכה לביתו בראש העין. מיד לאחר ששלשל את המעטפה לתיבה, יצא גנץ לבית העלמין בכפר אחים לעלות לקבר הוריו. הנה דברים שאמר לכתבתנו מורן שכני. נכבד את הדמוקרטיה, נקרא ליום מכובד ושקט לכל הצדדים ונאחל בהצלחה. ונשיא המדינה ראובן ריבלין הצביע לפני שעה קלה בקלפי הסמוכה לבית הנשיא בירושלים. הנשיא אמר כי לא הוא יקבע מי יהיה ראש הממשלה הבא. אזרחי ישראל, לא נשיא ולא ראשי מפלגות יקבעו מי יהיה ראש הממשלה. היחידים שיקבעו מי יהיה ראש ממשלה ומה תהיה הממשלה הבאה זה אתם. וכדי שאתם תשפיעו, אתם חייבים להצביע. ועוד עניינים בחדשות, החללית הישראלית בראשית השלימה עוד תמרון סביב הירח לקראת הנחיתה על אדמתו מחורתיים בלילה. כעת היא משלימה הקפה מלאה סביב הירח בכל שעתיים. כתבתנו שירה הדס נקר מוסרת כי מחר בשעות הערב תבצע בראשית את התמרון האחרון לפני הנחיתה. נסיים בתחזית, היום חם מהרגיל אתם מרגישים, בשעות הצהריים יחדור לעזורנו אוויר קריר יותר ולח וינשבו רוחות מערביות ערות. מחר תהיה התקררות ניכרת ובצפון ייתכנו גשמים קלים.
עד כאן המבזק שלנו, מערכת כאן חדשות ממשיכה לעדכן כל הזמן בכאן רשת ב' ובדיגיטל. חפשו כאן חדשות באתר וביישומון של כאן וגם בערוץ שלנו ביוטיוב. המבזק הבא בשעה אחת. להתראות.